לא הבנתי איך מזמינים את המדבקות באתר. מה הבעיה? בואו נראה לכם. נכנסים לאתר שלנו, תן טריקו. בדף הבית יש לנו פה סמלי בית ספר. מצביעים עליו, יש לכם 3 אפשרויות. חד פעמיות, מדבקות גיוץ או סמל מגנט או סיכה. אנחנו כרגע הולכים לחד פעמיות, לוחצים. דבר ראשון נבחר כמות, 100, 200, 150. עכשיו פה תוכלו לבחור את צבע המדבקה, כלומר מדבקה שקופה עם הדפסה לבנה, מדבקה שקופה עם הדפסה שחורה, או חצי חצי, דוגמה לוקחים 100 יחידות, 50 לבן, 50 שחור. תראו את הכפתור הזה פה, לחת להוספת סמל בית ספר. יש לכם 2 אפשרויות, או שאני מקליד איזה סמל שאני רוצה, או שאני יכול לפעול יישוב. מה בא לכם? בואו נלך על... איפה למדת? שחקים נהריה. נכנסים פה, בוחרים נהריה. כרגע נפתח רשימה של כל בתי הספר בנהריה. אמרנו שחקים. הנה הסמל. מאשר אותו פה למטה, שזה הסמל. בוחר כמות, אמרנו 200, חצי שחור, חצי לבן. אוסף לסל, מגיעים לדף תשלום, בוחרים משלוח עד הבית או מרכז שירות, מה שאני מבטיח, המשלוח יוצא היום. חבר, אז אני מקווה שעניתי לך על השאלה. נכנסים לאתר שלנו, ראית את המדבקות, ראית איך בוחרים סמל, ראית את הכמות, בוחרים סוג משלוח, והמשלוח בדרך אליך.